שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתה, עמכם הצופים והצופות היקרים, שיחדיו אנחנו לומדים את הלכות השבת, מתקדמים עוד קצת ועוד קצת, כדי שאחר סוף כל תקופה נוכל לומר, הנה, יצאנו עם נושא מסוים שאנחנו יודעים אותו, אבל כמובן צריך לחזור, כל הזמן לחזור ולחזור, ואולי הזמן הטוב ביותר זה שולחן שבת. שולחן שבת, כל סעודה לומר שתי הלכות, שתי הלכות בלילה, שתי הלכות בבוקר, שתי הלכות בסעודה שלישית, כל שבת יש לנו שש הלכות. במשך חודש, 24 הלכות, 10 חודשים, 240 הלכות, וחוזרים ועושים לילדים חידונים ופרסים וכדומה, לעשות מזה עסק, ואז הדברים מתחדדים ומתלבנים בצורה הטובה ביותר. כדרך כלל בקודש אנחנו פותחים בסיפור. הסיפור של לומר היום הוא אמנם סיפור מאוד מצחיק, אבל המסר שלו הוא מסר מאוד רציני. קובי, סוכן ביטוח, יצא ליום עבודה מחוץ לעיר. היה לו כמה כתובות מחוץ לעיר, ששם הוא היה צריך לסגור את העסקאות שהוא סגר בטלפון. כשקובי הגיע לקראת הערב, הוא ראה שהוא כבר לא יצליח לחזור היום לעירו. אמנם לפי התכנון הוא היה צריך לגמור בחמש בצהריים את העבודה, אבל עקב כמה לקוחות תורדניים, התאחרה עבודתו עד שמונה, והוא מגיע לתשע בערב, והוא משש בבוקר על הרגליים, והוא ממש באפיסת כוחות, לא יכול לחזור בשום פנים אופן לעירו. אז מה הוא אומר? אני עכשיו ישן פה בבית מלון, עשיתי מספיק כסף טוב היום, ומחרת הבוקר אני אחזור לעיר. אבל לתדהמתו ולצערו של קובי, הולך לבית מלון ראשון, תפוסה מלאה, שני, שלישי, רביעי, חמישי, כל הבתי מלון בעיר, עיר גדולה, הכל תפוסה מלאה. אמר קובי, טוב, נתחיל ללכת לאכסניות, שיושנים שם כמה בחדר. אכסניה ראשונה, מלאה, שנייה, תפוסה מלאה. מה קרה? יש איזה משחק כדורגל גדול מאוד במקום, אז כולם באו לצפות, משרים לעצמו חדרים, כיוון שצריכים לבוא יום ימיים מראש. ניסיון אחרון נואש, איזו אכסניה צדדית שאין שם כל כך אנשים, בא, הוא נכנס והוא רואה בתלפק איש מאוד מאוד שמן. מאוד שמן. הוא רואה את האיש הזה מחליף כמה מילים מהפקידה, ואחר כך נעלם האיש, ואז הפקידה מוציאה שלט מתחת לתלפק ותפוסה מלאה. קובי לא מאמין למה שהוא רואה. בשנייה אחת, אם הוא היה משיג את האיש השמן, היה לו חדר לישון. איפה הוא ישן? מה הוא יעשה? כבר הגיע 11 בלילה, הוא עומד להתמוטט. הוא ניגש לפקידה, אמר לה, אני מתחנן לפנייך, אני מישש במקר לרגליים, אני עובד קשה, אני עומד להתמוטט. תני לי בבקשה חדר צדדי, מזרון על הרצפה, משהו, רק שאני אוכל לעצום את העיניים. אמר לו, תשמע, התפוסה מלאה, אבל אני אגיד לך איזה דבר שאולי אסור לי להגיד לך, אבל תנסה לעשות עם זה משהו. אתה רואה את האיש השמן הזה שהיה פה לפני כן? הוא לקח חדר עם שש מיטות. הוא אמר שהוא מוכן לשלם על כל החדר. מה הוא עושה עם שש מיטות? אני לא יודעת. לך, אולי הוא הסכים להזכיר לך איזה מיטה אחת. טוב, הלך קובי לעיל, החדר דפק, התחיל לדבר עם האיש וזה, אמר לו, תשמע, אין לי איפה לישון, אני חייב מיטה. אמר לו, האיש, תקשיב, אני פה לבד. אף אחד לא נכנס לפה, שילמתי על חדר מלא, אני פה לבד. אמר לו, קובי, אני אשלם לך על מיטה אחת, על שתי מיטות, על שלוש, אני אשלם לך על כל החדר. כל החדר אני משלם לך, רק תן לי לשים את הראש. אמר לו, האיש השמן לקובי, תקשיב. אני, יש לי מגבלה מאוד קשה, ולכן אני לוקח תמיד חדר לבד. בעבר הייתי לוקח חדר עם אנשים אחרים, והיו כולם באים אליהם בתלונות. מה קרה? הוא אומר, בגלל שאני מאוד מאוד שמן, אז אני נוחר, אבל הנחירות שלי נחירות כבדות מאוד, ממש, בכל רעש גדול, קולות וברקים, ואנשים לא מצליחים להירדם, לכן אני לוקח חדר לבד, משלם על הכל. אתה מוכן להתמודד עם הנחירות הכבדות? הוא אומר לו, אני יודע שזה בגלל השומן שלי, ואני יודע שאם אני אעשה דיאטה, אז אני אפסיק לאכול, אבל אני אוהב לאכול. אני לא מסוגל לעשות דיאטה, אני לא מסוגל להיות רזה. אני אוהב לאכול, אז אני אוהב לאכול, אז אני שמן, אז אני נוכח, אז אני סובל. אחרים סובלים? לא, אחרים לא יסבלו, אז אני לא לוקח איתי אחרים. אמר לו קובי, אז קובי בהתחלה חשב, אמר, מה הוא יעשה? איך הוא ירדם בקולות וברקים שלו? אחר כך קובי אמר לו, טוב, בסדר, בסדר, אני אסתדר עם זה. אמר לו קובי, האמת שאני יש לי דברים יותר חשובים ממך מה שקורה איתי בלילות, אבל לא משנה, אני לא אספר לך. אז האיש ששמן אומר לו, לא, תספר לי, תעשה לי טובה, מה יש לך, מה? מה יש לך, מה? אמר לו, תשיב, אני בלילה באים מלאכים לבנים ומדברים איתי. אבל הם לא עשו לך רעש, הם מדברים מאוד בשקט, הם לא יפירו לך. אז האיש השמן מאוד התרגש ככה, התחיל להסתכל, אמר לו, מה, מלאכים ממש באים מדברים איתך, ואני יכול לראות אותם?
אמרו לו, תשמע, אם תישאר ער, תוכל לראות אותם, אבל הם באים ממש לכמה שטויות והולכים. ומה קורה למי שרואה אותם? אמרו לו, תשמע, בעבר היו אנשים שראו אותם, ובגלל שראו את המלאכים הלבנים, אז הצליחו מאוד מאוד בחיים, והכל שגשג להם, וממש נפחו להם חיים חדשים, ממש חיים חדשים נפתחו לפניהם, בכל התחומים, בכל הצדדים. אמרו לו, מה אתה אומר, כן, מה, אבל איך אני אראה אותם? אז תשמע, הם באים לכמה שניות והולכים. אמר לו, קובי, לילה טוב, הלך לישון. האיש השמן כל הלילה על הרגליים. הולך מקצה לקצה, מקצה לקצה, שוטף פנים כדי לא להירדם, חכה למלאכים הלבנים, מתי הם יבואו, שיראה אותם, שהחיים שלו גם כן התחילו להיפתח לטובה, אולי יעשה לו דיאטה. לא מגיע, אף מלאך לא מגיע, לא לבן ולא שחור, גם לא אפור. לא מגיעים. בשביל בבוקר, השמן מאיר את קובי, תקום! איפה מלאכים? קובי אומר לו, מה המלאכים? איזה מלאכים? מה אתה מדבר? תתעורר, אמרת מלאכים לבנים יבואו. אחרי שקובי פתח את העיניים והתעורר, אחרי ככה שינה חזקה, שהוא ישן מ-11 בלילה עד 6 בבוקר, אמר לו, תשמע, המלאכים לא תמיד באים. לא תמיד באים, לפעמים הם באים, לפעמים לא באים, על המזל שלך, שהלילה הם לא באו, מה אני יכול לעשות? זה לא, אני לא מזמין אותם, מתי שהם רוצים, הם באים, מדברים איתי. אמר לו, מה זה צריך להיות? כל הלילה ישנתי, הלכתי ימינה, שמאלה, בחדר, שטפתי פנים, לא לרדם. לא באו מלאכים, לא באו, מה אני יכול לעשות? זה סיפור, זה משל אולי. זה מצחיק, זה מאוד מצחיק. אבל מה המסר שלנו בחיים מהדבר הזה, מה הסיפור הזה או במשל הזה? לא יודע, קראתי את זה באחד העלונים, או לא יודע אם זה סיפור או משל. מה המסר שלנו? המסר הוא, אנחנו, יש לנו חסרונות. כל אדם מכיר את החסרונות שלו, כל אדם מכיר את הנקודות תורפה שלו. אם בן אדם בא ואומר, תשמע, אני לא רוצה להשתנות. למה? כי קשה לי להשתנות. אני מעדיף לחיות כמו שאני, ולא להשתנות, ולברוח מהבעיה. במקום לפתור את הבעיה, לברוח מהבעיה. הוא שמן, הוא נוחר, אז מה הבעיה? אז הוא לא ישן עם אנשים. אז הוא חכה למלאכים בלילה, והוא לא ישן עם אנשים, והוא עושה לעצמו כל מיני בעיות. אבל הוא לא יודע שהבריחה מהמציאות היא רק מביאה את האדם למצבים לא נוחים. אדם יודע, בוא ניקח מבחינה רוחנית, שהוא לא בסדר מבחינה רוחנית. הוא יודע שהוא לא שומר שבת כמו שצריך. הוא לא מתפלל כמו שצריך. הוא לא שומר טהרת המשפחה כמו שצריך. הוא לא קובע עתים לתורה כמו שצריך. והוא יודע שצריך לעשות את זה. אבל הוא לא מסוגל, הוא לא מסוגל לשנות קו בחיים. איך אמר לי פעם מישהו? אמר לי, מה, אני עכשיו בגיל 50 אחזור בתשובה, שאני את כל המשפחה שלי? הוא מבין שהוא צריך לחזור בתשובה. הוא מבין שזה הדרך. אבל הוא אומר, תשמע, אני לא יכול לשנות, לא יכול להתהפך עכשיו בגיל 50. זה נקודת תורפה של בן אדם. זה לברוח מהמציאות. אם אתה יודע את האמת, שזו האמת, תרדוף אחר האמת ותנסה לשנות את עצמך. כי מהאמת אי אפשר לברוח, אתה תנסה להתחמק ולעשות כל מיני פעולות צדדיות, אבל זה ירדוף אותך כל הזמן. אנחנו אוחזים בדין טלטול מוקצה בשבת. מה הדין אם אדם ערים בשבת בטעות כסף? ערים בשבת בטעות מצלמה? ערים בשבת בטעות פטיש? האם הוא צריך להשליך את זה מיד מידו? או שבאים ואומרים לו, תשמע, מותר לך ללכת למקום הקרוב ולשים את זה שם. אז באמת תלוי מה הוא ערים. אם הוא ערים בטעות פטיש, פטיש לו, יש לו דין שכלי שמחתו לאיסור, אז מותר לו ללכת למקום הקרוב ולהניח את זה שם. ערים בטעות פטיש, אמרו לו, תשמע, פטיש זה כלי שמחתו לאיסור, אתה לא צריך להשליך את זה מיד מידך, לך למקום הקרוב שזה מסתדר לך לשים את זה שם, שים, אל תלך את זה כל השבת. מקום קרוב, טוב, משתמר, שים את זה שם. אבל אם אדם ערים בטעות כסף מהרצפה, או מצלמה, מכיוון שכסף או מצלמה זה מוקצה גמור, מצלמה זה מוקצה בחמת אסון כיס, כסף זה מוקצה בחמת גופו, אמרו לו, אתה חייב להשליך את זה מיד מידך. כמובן, מצלמה, אם הוא השליך בידו מיד, זה ישבר. תוריד את זה ארצה לאט לאט, ותניח. אל תלך עם זה פסיעה אחת אפילו. למה? כי המוקצה הזה בא לידך באיסור. כלי שמלאכתו לאיסור, כיוון שזה מוקצה כאן, לכן התירו. אותו דבר אם אדם לקח פטיש ופיצח איתו אגוזים. גם מה לפצח? אל תשים על השולחן, כי אם תשים, אסור לך להרים. בעודו בידך, לך שים את זה באיזה מקום. מתי מותר לאדם לטלטל מוקצה בחמת גופו כברת דרך של כמה פסיעות? אם המוקצה בא לידו בהיתר. ובהיתר הוא נפח בידו לאיסור. לדוגמה, אדם אוכל בננה. הבננה עם הקליפה שלה זה יותר גמור, הקליפה שומרת על הפרי. גמרת בננה, נשאר לו רק הקליפה. לא אומרים לו, תשליך את זה מיד מידך. לא, כיוון שזה בא לידי בהיתר גמור, זה לא שבטעות הרמתי איסור מהרצפה. זה בא לידי בהיתר גמור. בידי זה נפח לאיסור. אותו דבר, אדם למשל אוכל איגלו, שלוק.
גמר את הכל, מצץ את הכל, נשאר לו שקית נקייה, יבשה. לא צריך להשליך מיד מידו. יכול ללכת לפח, ושים את זה שם. למה? מכיוון שזה בא לידו ביתר גמור, ובידו זה לפח לאיסור. אותו דבר אם אדם אוכל ופלה, ונשאר לו הנייר. נייר כבר בלי כלום, בלי שוקולד, נייר נקי לחלוטין, מה יש לו לעשות עם זה? זה מוקצה. צריך להשליך את זה מיד מידו? לא, כי זה בא לידך ביתר גמור, לך לפח. אבל אם הוא רואה מישהו שהולך לפח, הוא אומר לו, תעשה טובה, קח את זה לפח איתך. אסור לו להעביר לפח עם חברו את אותה קליפת בננה, או את אותו נייר של השלוק והאיגלו, או את אותו נייר של הוואפלה. למה? זה נקרא מעביר מיד לחברו. מיד ליד הוא יכול להעביר, אבל מידו לחברו לא, כי זה כבר טלטול חדש. זה בא לידך ביתר, אז אתה יכול להמשיך הלאה לשים את זה איפה שאתה רוצה. אבל לתת זה לחבר שלך, זה נקרא שאתה שם את זה מידך ליד חברך, הרי שהדבר הזה אסור. כי זה טלטול חדש. לגבי נגיעה במוקצה, האם מותר לאדם לגעת במוקצה או אסור לאדם לגעת במוקצה? למשל, אדם רוצה ללטף בעל חיים בשבת. סתם להרים בעל חיים אסור, רוצה ללטף בעל חיים בשבת. או שהוא רוצה לגוע ברדיאטור חם, לחמם את הידיים שלו. האם הדבר הזה מותר או הדבר הזה אסור? אז פה זה תלוי. אם בנגיעה שלי במוקצה אני מטלטל קצת את המוקצה, כמו למשל בעל חי שאני מלטף אותו ואני מזיז את השערות שלו תוך כדי הליטוף, זה אסור. זה נקרא טלטול במקצת. אתה מטלטל לא לגמרי, אבל קצת. טלטול במקצת זה אסור. כך גם כתוב בסימן ש"ב סעיף י"א, למי שרוצה להסתכל שם בביאור הלכה בשם התוספת שבת. אבל אם זה למשל בעל חי בלי שערות, אתה מלטף אותו, אין שערות זזות. האם מותר לגעת בזה או אסור לגעת בזה? או לחילופין, לגעת ברדיאטור, רק לחיים את הידיים. אז פה, ההלכה היא שמותר לגעת במוקצה. בין אם אני אגיע במוקצה זה לצורכי הפרטי שאני רוצה לחמם את הידיים ברדיאטור. בין אם אני אגיע במוקצה זה לצורך המוקצה, כמו הבעל חי שאני רוצה להיטיב עמו. או אם יש לאדם למשל שקי מלט והוא רוצה לחסות אותם באיזה ניילון, כדי שלא יתרטפו בגשם, והוא נוגע תוך כדי הכיסוי בשקי מלט. יש לו איזו מצלמה במרפסת שהוא רוצה לחסות אותה בשקית ניילון, ותוך כדי הכיסוי הוא נוגע במצלמה ולא מזיז אותה. גם זה מותר. נגיעה במוקצה הותרה אפילו לצורך המוקצה. לא רק לצורך היתר, לא רק לצורך האדם, אפילו לצורך המוקצה, התירו נגיעה במוקצה. כך מבואר בסימן שלחץ סעיף מ"ב, וגם בסימן שלחץ סעיף ג' במשנה ברורה. שהתירו נגיעה במוקצה אפילו כשהמדובר הוא לצורך המוקצה ולא רק כשנגיע לצורך האדם. לגבי תפילין, האם תפילין נחשבים כלי שמלאכתו לאיסור או כלי שמלאכתו להיתר? למשל, אם אדם רואה תפילין מונחים בשמש, השמש של התפילין יכולה להרוס אותם. יום שלם תפילין בשמש בחום כבד זה יכול להרוס לתפילין. תפילין נמצאים על המקום שיכולים ליפול. או סתם שקית של תלית ותפילין שהוא רוצה להוציא את התלית והתפילין. האם תפילין נחשבים כלי שמלאכתו לאיסור או כלי שמלאכתו ליתר? יש בזה מחלוקת הפוסקים. יש שאומרים שתפילין זה כלי שמלאכתו לאיסור. כי תפילין נועדו למה? להניח אותם בשבת, להניח אותם, לשם מצווה. והרי אסור להניח בשבת תפילין לשם מצווה, זה בל תוסיף. למה? כי השבת זה אות, והתפילין זה אות. אז אם אדם מניח את התפילין בשבת, אז כביכול זה זלזול באות של התפילין. כי יש לו גם את הברית מילה שזה גם אות. אז לכן אסור להניח תפילין בשבת. יש אומרים, זה לא כדי שמחתו לאיסור, למה? כי אם אני מניח אותם לא לשם מצווה, אדם רוצה להניח תפילין בשבת לשמירה מהמזיקים, מה שלא מוציא בינינו כל כך היום, מותר לו. למה? כי זה לא הנחה לשם מצווה. למעשה, אנחנו נוקטים שתפילין זה כדי שמחתו לאיסור. מחמירים שתפילין זה כדי שמחתו לאיסור, ומותר לטלטל את זה רק לצור גופו המקומו. מה זה צור גופו המקומו? אם זה נמצא על הכיסא ואתה רוצה לשבת על הכיסא, מותר לטלטל את התפילין. אבל אם התפילין מונחים בביזיון, שהם יכולים ליפול באיזה מקום פינתי שהם יכולים ליפול לתפילין, או מונחים בשמש שזה יכול להרוס אותם, אז אנחנו דנים ואומרים שהתפילין נחשבים כלי שמלאכתו ליתר, בכזו שאתה תדחק, ומתירים לטלטל את זה, אפילו שזה לא לצורך גופו ולא לצורך מקומו. ולכן, אדם שיש לו טלית לשבת וליום חול אותה טלית, אז רצוי לכתחילה שיוציא את הטלית לפני השבת. זה לכתחילה רצוי שיוציא את הטלית לפני השבת. אבל אם הוא לא הוציא את הטלית לפני השבת, ועכשיו הוא רוצה בשבת להוציא את הטלית, אז פה יש כמה אפשרויות.
יש לו אפשרות אחת, לשלוף את הטלית. זה מצוין, אין שום בעיה. התפילין נשאר, הוא רק שלף את הטלית. וזה לא נקרא שעכשיו הוא ביטל כלי מהכנו, כי עכשיו אסור לו לטלטל את הכיס עם התפילין, ומקודם היה מותר לו. כי זה רק גרמה, גרמה מותר. אז הוא יכול להוציא את הטלית, אין שום בעיה. אבל אם הטלית והתפילין מולכים ממש בצפיפות, שהוא לא יכול לשלוף את הטלית מהתפילין. כדי להוציא את הטלית, הוא צריך להוציא את התפילין קודם, ורק אחר כך להוציא את הטלית. גם כן מותר. למה? כי גם אם נאמר שהתפילין זה כלי שמחתו לאיסור, אבל כלי שמחתו לאיסור לא צריך במקום המותר. אני צריך את המקום של התפילין. מה המקום של התפילין? זה הטלית. כלי שמחתו לאיסור לא צריך במקום המותר, לכן מותר לי להוציא את התפילין כדי להשתמש בטלית. שוב פעם, לך תחילה להוציא את הטלית לפני שבת. שכח ולהוציא לפני שבת, ינסה לשלוף אותה. לא מצליח לשלוף, יוציא את התפילין ואחר כך הוציא את הטלית, וכשהוא מוציא את התפילין, נשים את זה באיזה מקום טוב, שאין שם חשש של ביזיון, שזה ייפול וכדומה. מה קורה אם אדם רואה דף קודש מולך על הרצפה? לפעמים יש סידורים קוראים או חומשים, נופל דף על הרצפה. מותר להרים או אסור? מותר. למה? כי הדף הזה הוא לא נחשב מוקצה, כי אתה יכול להרים ולקרוא. הפסקים כותבים שגם אם הדף הזה הוא כל כך קרוע ושסוע, שאי אפשר לקרוא בה אפילו שורה אחת, אף על פי כן זה לא מוקצה, משום כבוד קדושת הדף, משום כבוד קדושת השמות הקדושים, מותר להרים את זה ברצפה, ועדיף שישתדל לקרוא בזה איזה משהו כדי לצאת ידי חובת כולם. אותו דבר, אם יש לאדם מזוזה. מזוזה שנופלה בשבת, המזוזה עצמה היא לא מוקצה. הקלף עצמו של המזוזה זה לא מוקצה. אפשר לפתוח אותו, לקרוא בו, ללמוד בזה צורת האותיות, זה לא מוקצה. כמו שתפילין זה לא מוקצה בחמת רסול כיס. כל אני אדם מתפילין, אם זה כיש מחתו ליתר או כיש מחתו לאיסור, אבל זה לא מוקצה בחמת רסול כיס. למה? תפילין זה מאוד יקר, זה עולה 5,000 שקל, 4,000 שקלים. למה זה לא מוקצה בחמת רסול כיס? כי שאפשר ללמוד מהתפילין את הצורה של המעברתה והטיטורה והקשר והריבוע והשינים. יש הרבה מה ללמוד. ולכן גם מזוזה, זה לא מוקצה בחמת רסול כיס, יש מה ללמוד ממנה. זה גם לא כיש מחתו לאיסור, כי זה דבר של יתר, למה זה מחתו לאיסור? אז להרים את המזוזה ולשים אותה באיזה מקום, זה ודאי שזה מותר. זה לא כיש מחתו לאיסור, זה כיש מחתו ליתר. השאלה היא אם מותר להרים את המזוזה ולהכניס אותה לקיר, להכניס אותה בחזרה למקומה. אז תלוי, אם ההחזרה של המזוזה כרוכה בהדבקה, במסמרים, ודאי שזה אסור. הרי מה נפל? לא רק המזוזה נפלה, נפל כל הבית. אתה מחזיר את הבית, אתה תוקע את הבית בדבק, במסמרים, במשהו, זה אסור, זה בונה, זה מוסיף על הבניין. אבל אם מה שאני מחזיר את המזוזה, רק הקלף נפל, הבית נשאר, רק הקלף נפל, ויש לו איזה מקום שאני, יש כאלה מזוזות שיש מקום שאני משחיל את זה. פעם היו, בתוך הקיר, עושים מין בקע כזה בתוך הקיר, ומכניסים את המזוזה. המזוזה נפלה, אני מכניס אותה למקום בחזרה. או אם יש לי בית מזוזה שאני מכניס את המזוזה דרך חור מסוים, אני לא צריך להוציא פה ולבנות פה ולהוסיף פה משהו לבניין, אלא רק המזוזה עצמה נכנסת, זה מותר. זה מותר, המזוזה עצמה למוקצה, וזה מותר, וזה לא נקרא מתקן מנה. זה לא נקרא מתקן מנה, מכיוון אף על פי שלכאורה אסור לאדם לגור בבית בלי מזוזה, אז ברגע שאתה מכניס את המזוזה, אתה מותר לך לגור. לא, מתי אסור לי לגור בלי מזוזה? ביום חול, שאני יכול לשים מזוזה ואני לא שמתי. אבל בשבת, גם אם נפלו לאדם, נגיד, כל המזוזות בשבת, הוא יכול לגור בבית בשבת. למה? כי כל האיסור לגור בבית בלי מזוזה, כשאתה יכול לשים, אתה לא שם. אבל אם אני לא יכול לשים, אין איסור. אז ממילא זה גם לא נקרא מתקן. אם אין איסור לגור בלי מזוזה, זה לא נקרא מתקן. אז הרמת המזוזה היא לא מוקצה. החזרתה למקומה, בדרך כלל זה אסור, כי צריך להחזיר את זה באמצעות הבית שלה, או דבק, מסמרים וכדומה. אבל אם זה רק הכנסה של המזוזה במקום בלי דיבוק או תקיעת הבית במסמרים, הרי שהדבר הזה מותר. זה לגבי תפילין, מזוזה ודפי קודש קרועים שנפלו, האם מותר לחזור אותה בשבת או אסור לחזור אותה בשבת. אנחנו משתדלים לומר את כל הפרטים, אבל צריכים לחזור. צריכים לחזור. קודם כל, לחזור על הכללים. כי אם אדם ינסה להתאפס רק לפרטים, אז הוא יתבלבל ולא יצליח לזכור כלום. קודם כל, לחזור על הכללים, ומהכללים לגשת לפרטים. ברגע שאדם עושה לעצמו כללים מסודרים, אז את הפרטים, גם אם הוא שכח חלק מהפרטים, הוא לבד יכול לייצר את הפרטים. אבל אם אדם עוזב את הכללים והולך לפרטים, אז גם אם הוא ידע 100 פרטים, כשהוא ירגע לפרט ה-101, הוא ייפול, כי הוא לא יודע את הכללים. לכן חשוב לעבוד כל הזמן עם הכללים, ודרך הכללים לחזור היטב על הפרטים, והשם יעזר לנו שנזכה לשמור את השבת כדת וכדין, ובזכות זה נזכה לגאולה השלמה במהרה. יהיו שלום.